יש לנו כל מיני סימונים על ה-TDU, יש לנו את המצפן שמסמן את הכיוון של הטיסה, מתחת לזה יש לנו את המשולש הזה, מסמן לאן הטאץ מסתכל ביחס לאף המסוק, משמאל לזה הסייד שבחרנו, כרגע זה הפליר, שינוי בהיינגריפ השמאלי זה טיווי, שוב פליר. באמצע יש לנו את הצלב, זה מסמן איפה בעצם לאן אנחנו מסתכלים. הקופסה הזאת מסמנת את ה-field of view הזום הכי גדול. מתחת לזה ב-Eye Action Display, צד שמאל זה מד מהירות, צד ימין מד גובה. משמאל לזה ה-Side Select, Tads, מימין זה ה-Range ו-Range Source, כרגע זה ה-Default 3 קילומטר, ה-Field of Regard, הקופסה של ה-Tads, וה-Field of View, איפה אנחנו מסתכלים ביחס ל-Tads. מימין זה ה-Acquisition, ופה הבהירות של התמונה. כמובן, אפשר לראות ב-TSD לאן הצד מסתכל. יש לנו אפשרות בטאץ לזום, כל מיני אפשרויות של זום. יש לנו את ה-Wide, שזה הזום הכי רחב, בפליר אני מדבר. יש לנו מדיום, זום ביניים ונרו זום ביניים וזום שזה הכי גדול. ב-TV יש לנו רק שלושה, וייד, מדיום וזום. כמובן ב-TV האיכות יותר טובה כי זה לא מצלמה בסוף.